по-русски? Рак иврит. Слиха улай шаон, кама шаа раце, יש פה בארץ שבועיים, יש חדש עלה. עברית ללמוד, עוד לא לדעת, יש הרבה קשה. גם כן אני אולפן, זה טוב. ללמוד כיצד זמן, אני כיתה מרה יחבת. כמה זמן ללמוד? אולפן עקיבא מתי בבוקר? ארבעה שעות. אך עברית קשה שפה, גם שפה מתבלבלת. אבל אפשר מדבר לאט. אני עם אתה. גם כן אני עם את. אני עם אתה. גם כן אני עם את. אני אותך לראות, מהר מילון לקנות, מבית מילון מתחיל מאלף, מה ראשון לראות. אוהב, אהב, אהוב, אוהבת, מילים יפה מאוד. יש גברת? לא בכלל. יש איש? אין אף אחד. קשה למסתדר. מסתדר לבד קשה מאוד. בן אדם לבד. אבל אם לבן אדם חבר, חיים יותר נחמד. אך עברית קשה שפה, גם שפה מתבלבלת. אבל אפשר מדבר לאט. אני עם אתה. גם כן אני עם את. אני עם אתה. גם כן אני אימא. סוכנות נתן דירה. טוב מאוד. מפתח לא נתן, לא. איי איי איי. אמר לפני נתן מפתח צריך מביא חתן. אמר אחד זה משפחה יותר מדי קטן. לי יש גדול תנור. לי יש מותר על טלוויזיה. אצלי קטן צנטר. אין אוטו. לי יש אופניים. יש איך מסתדר. אך עברית קשה שפה, גם שפה מתבלבלת. אבל אפשר מדבר לאט. אני עם אתה. גם כן אני עם את. אני עם אתה. גם כן אני עם את. אך עברית קשה שפה, גם שפה מתבלבלת. מחר לגור לא יותר לבד. אני עם אתה. גם כן אני עם את. אני עם אתה. גם כן אני עם את. גם כן אני עם את. גם כן אני עם את.